בוקר טוב, מה קורה? אז היום אני הולכת לענות לכם על כל השאלות ששאלתם אותי באינסטגרם, שביקשתם לכם לכתוב לי tons of שאלות, והיום אני פשוט אענה עליהם במהלך היום שלי. עכשיו אני בדרך לאודישן בתל אביב, לא מאמינה ששוב רכבת. נשבעת לכם שאני כבר שונאת רכבות. הרכבת ישראל צריכה לשלם לי, לא אני להם. טוב, אז אני עכשיו עוד שנייה ברכבת וזו הזדמנות נהדרת לשאלה הראשונה. אז השאלה הראשונה היא, האם את כבר מרגישה שאת רוצה לגור לבד? אז לפעמים יש את התחושה הזאת שכן, בא לי לגור לבד כבר ולהתנסות ולהיות קצת יותר עצמאית, אבל אז אני חושבת על הקטע הזה שזה יש כל כך הרבה הוצאות מסביב, ואולי אני לא יכולה ולא נמצאת במקום כרגע כדי להרשות לעצמי את זה. אז מתי אני שמחה להיות בבית, אבל כן, הייתי רוצה בהחלט לגור לבד. ומה זה הרעש המעצבן הזה? תקשיבו, אני עכשיו ראיתי את הדבר הכי מוזר וקרינג' בחיים שלי. מפגישים שני אנשים שכאילו אחד מהם יטיל את צרכיו בשירותים, כאילו, כלומר יעשה ישחרר, והשני כאילו צריך להיות איתו בעוד בחדר, ויש מצלמה וזה מתעד את הכל, ויש כאלה שפשוט החליקו ידיים במהלך שהוא חרבן, כאילו וואט? כאילו מה? גם אני הייתי מפחדת, תראו וואט? לפעמים אני כבר מאבדת תקווה ברשות, נשבעת. זמן לשאלה נוספת. אם היית יכולה להיות מישהו מסוים ל-24 שעות, מי היית בוחרת? אז נראה לי שהייתי בוחרת איזה סמנלת גדולה או משהו כזה כדי להופיע מול כולם. אולי ספלינה, אולי... אני יודעת, איזה משהו כזה שיהיה לי כזה שואו ומדהים וגדול ו... אני ממש הייתי רוצה. טוב, אני הגעתי לעזריאלי, רק מזכירה לכם שיום שלישי הבא בשעה 2 אנחנו נפגשים פה בקניון עזריאלי בתל אביב, בשעה 2 עד השעה 6 ממש ליד אמריקן איגל. אז אני מחכה לכם, הקשתות שלי גם מחכות לכם, ויאללה, אני צריכה לתפוס אותו בו. רבק אחד, רבק שלום. היי, דקאי, תודה. רוצה לענות את השאלה? יש לך שני כדורים, אחד אדום ואחד כחול. אם תקחי את הכדור הכחול, את תיסי 10 שנים קדימה עם 50 מיליון דולר. אם תקחי את הכדור האדום, את תחזרי 10 שנים אחורה, אבל תהיי עם כל הידע שלך עכשיו. מה היית בוחרת? קדימה? חישוב קדימה. כן? כאילו בגלל הכסף? כי זה מגניב, להיות גדולה כזה. סתם, כן, אוקיי. ואני חולה על השר שלך, אני כל כך מתנגד לצומות שלי. תקשיבי, עשיתי, והשר שלי אמר לי שאת צבע לא קטנים, אני חמיד אוהבי. באמת? לא נכון. היי, אז אני בדיוק הולכת לקחת את מטרי, היא סיימה עכשיו איזה מבחן, סיכום במדע, כאילו ילדה אחת לא רצינית והילדה השנייה גאון. סתם. בואו נשים לנו קצת שירים. דרך אגב, מי ששמע את הקאבר, את הביצוע של אד וביונסה ואהב את זה, אני לא מבינה מה אהבתם. סורי לכל אוהבי ביונסה, אני לא אוהבת איך שהיא שרה, אני ממש לא אוהבת איך שהיא שרה את השיר של אד. היא כאילו יותר מדי גרנדיוזית לשירים שלו, הוא מבצע אותם בהכי פשטות. היא פשוט לא מתאימה לשיר הזה. טוב, אז אני סיימתי עכשיו לעשות למטר פה את המקרמה. נשאר לי לגזור את זה. Let's do it. ברוך הוא. שלום. נו, איך הספינק? ביי ביי.